גו. אני רוצה להודות למירב. אני רוצה להודות למירב, על זה שבזכותה אנחנו נמצאים פה. ואני רוצה גם להודות לגדעון. אני עוד לא יודע על מה זה עוד. אני רוצה גם להודות למירב שבזכותה אנחנו נמצאים פה. אני רוצה להודות ליאיר, שוב מירב על החופות. וגם קצת נגע שמתחתן עם מירב. אני פרט שולי, אני רק זכיתי בפרט. רק יגאג.